אחד הדברים שהכי מציקים לי בתקופה הזאת זה שאתה שומע אנשים. אני שבוע שעבר הייתי ב... הייתי אצל רופא שיניים עם הילדים, אז היה שם איזו אישה אחת נכנסה, דיברה עם הבת שלי, היא אמרה שהיא מורה וזה, בבית ספר ברעננה, מורה דגולה וזה, פטפט, מה עכשיו, מה זה קשור אליי? פתאום היא, אחרי שדיברה ודיברה, היא פונה אליי ואומרת לי, תגיד לי, אתה בתור אדם מאמין. עכשיו הבנתי שאני על הכוונת, כן, מה הבעיה? אז אחד שם, העובדת שם אומרת לה, הוא אדם מאמין, הוא רב, היא אומרת לה, עוד יותר גרוע. אני בכלל את האשם. מה עכשיו? איך אתה מסביר את המצב? איפה היה אלוקים בשביעי לאוקטובר? אמרתי לו, איפה שהוא היה בשישי ואיפה שהיה בשמיני. הוא תמיד נמצא באותו מקום, והוא, מי כשם אלוהינו בכל קוראינו אליו. נו, אז איך אתה מסביר? אתם יודעים, דבר ראשון, מה קודם כל הכי חורה לי בעולם? אני אגיד לכם. תגידו לי, אם הייתה הצלחה גדולה למדינת ישראל עכשיו, במקום השביעי באוקטובר היה איזו הצלחה גדולה, הייתה באה ופונה אליי, וואה, איזה אלוקים. מדהים, היית יכול עזר לנו? היית אומרת או לא? בחיים לא. כי הצלחות זה אנחנו, ופשלו זה שלא. אתם מבינים איזה חשיבה מטורפת? כשלא מצליחים, איפה אלוקים? כשמצליחים, שיחקנו אותה. חתיכת אפס. תגיד לי, לא הבנתי. סיפרתי לכם פעם, מה אמרתי? בן אדם נולד לו בן, אבל שזה תגיד מברוק. נולד בן להחוג. וואליק, חזק, כל הכבוד. שנולד לו בת, תגיד תודה בכלל אם הוא סיפר לך. יש כאלה שהוא בא להגיד לך, הבת שלי מתחתן, אני אומר לך פעמיים מזל. דוקר כל מזל טוב שנותן לך בת, היא לא ידעתי עד היום. יונתי בחגבי הסלע, בסתר המדרגה, אף אחד לא יודע. ואם נולדת לבת, אז מה הוא אומר? אשתי הביאה בת. זה לא אני. בן, אני נולד בן. זאת אומרת, בעיות, זה היא. הדברים הטובים זה אני. זה אחד הדברים שהכי מציקים בעולם. למה כשיש לך בעיות אתה זורק את זה על הקדוש ברוך הוא, ההצלחות שלך זה שלך. כוחי ועוצם ידי. זה מטורף. או שהכל אתה, אם הבעל הוא האלוהים מכוח הרב אבל עד הסוף, הכל זה אתה דפוק. למה תמיד כשיש בעיה, כולם באים לחרדים, איפה אלוקים? איפה אתה? בואי נשאל שאלה יותר מדויקת, איפה אתה? תגידי לי, איפה את, גברת? את מדברת על אלוקים, איפה את? מה את שומרת שבת? מה, את מקיימת את המצוות שיש לך בכלל לבוא מקום, לבוא בטענה? יש למישהו איזה פנייה, איזה פתחון פה כנגד האלוקים? ההתפאר גרזן על החוצר פה? אתה? אבל אני לא עניתי לכך. אני אמרתי לכם מה אני אמרתי לה. אמרתי לגברת, את יודעת שהיו שם 3,000 מחבלים וכל אחד היה לו כל כך הרבה נשק. טוב, סיפרתי לכם את זה הרבה פעמים את מה שאני אומר. הם יכלו להרוג. זאת אומרת, אם היו דפוקים, היו הורגים 30,000. כי כל אחד שהורג 10 עם קלה שלי, הוא אפס. זה רק, זה מכונת יריעה, זה רק לקצור. וגם רימונים, וגם טילים, וגם טילי לאו, וגם RPG, וגם... מה לא? תעשו חשבון, 30, אמרתי לה, 3,000 כפול 10, כל אחד יורג, זה 30,000. ונהרגו 1,400 איש, שזה מטורף, אבל זה ברחמים גדולים. אמרתי לה, ותארי לך שבוא מתקשרים לחברים שאתה רואים שיש לך פתוח ותבואו, כנסו עד 10-20,000 מחבלים, מה היינו עכשיו? מה היה קורה עכשיו? אני לא יודע מה עד עכשיו הרואה זה היה נגמר, אם בכלל. אז את שואלת אותי איפה האלוקים? בתוך החושך, בתוך הסתירת לחי, היה שם השגחה מטורפת של האלוקים שהוא לא נתן להם לעשות את זממם, הוא דפק להם את השכת. מי ששמע את הנאום של נסר לנאום שישי, אני לא שמעתי, רק אמרו לי שהוא אמר, ושמעתי את זה לפני זה באיזה דוקטור אחד, יש איזה דוקטור אחד, לא יודע מה, הוא מומחה למזרח התיכון וכו', הוא הציג תסריט שהם בכלל התכנון שלהם היה, אומר איזה ניסים היה, התכנון שלהם היה שעזה מהדרום ומהצפון חיזבאללה באותו שעה יפתחו במתקפה והם יכבשו את הקטע הזה והם משם יתקדמו לפה, הם יכלו לכבוש את חיל האוויר. בקיצור, היה להם תוכנית הזויה, וביחד עם ערביי ישראל. נסראללה ביום שישי הזה אמר, ככה אמרו לי, אני לא יודע מי ששמע אותו, הוא אמר, הערבים לא חיכו לנו, והם יצאו לפני הזמן. אמר את זה? כן, כן. אמר. זאת אומרת, רבותיי, עכשיו תגידו לי כמה ניסים היה. תראו לעצמכם שבאמת חס ושלום תוכנית שם הייתה מצליחה. אלה באים מפה, שבשתי המקומות לא היו מוכנים. גם בצפון לא היו מוכנים. והערבים של ישראל של יו"ש היו יוצאים,
בואו ספרו לה לידידיי, איפה התסריט הזה היה נגמר? אתם לא רוצים לחשוב על זה, נכון? אף אחד לא רוצה לחשוב על זה. למה את זה לא מספרו לציבור? שהאלוקים השתבח שמו והתעלה לעד. הוא שמר עלינו והוא שומר עלינו והוא ישמור עלינו, לא ינום ולא ישן, שומר ישראל.